שהייתי רוצה לעזור לה, אבל מאחר שיש לי זמן מוגבל, ויש אנשים שיש להם יותר קרובים לדבר, אז אם מישהו, אז מטבע הדברים, אם שמישהו רואה אותי עושה פעולה, הוא מראש אומר, אני בטוח שזה מה שהוא התכוון, ואני בטוח שהוא לא בסדר, עכשיו, אז מה אני יכול לעזור לו בכלל? הרי כך הוא, הרי גם כל החיים שלו נראים אותו דבר, הוא לוקח דברים במציאות, הוא אומר, אני בטוח שהמציאות היא לא בסדר, ואני בטוח שהמציאות היא רעה, ואני... אוקיי, זה כאילו, זה אותו גישה, זה אותו שורש. אני, הרי אני, זה רק מקרה פרטי, אני לא נפגע מזה באופן אישי, כי זה מקרה פרטי, אני גם את אלוהים הוא מאשים. כאילו, זה לא מאשים אותי, זה לא שאני כל המציאות תורה בעיניו, ורק אותי הוא מצא לא בסדר. הרי אם אני אשאל אותו, יש עוד דברים רעים במציאות, אני אגיד, ברור, גם זה לא בסדר, גם זה לא בסדר, כאילו, כל החיים שלו נראה, אני אגיד לו, ואתה בסדר? לא, גם אני לא בסדר. אני יודע, זה משהו מהגישה. לכן הרבה פעמים, ברגע נגיד שמישהו מספר עליי איזה סיפור, אני שמח שסיפור סיפור, גם הסיפור לא נכון, למה זה טוב? כי ככה זה כמו לתת, נגיד שאתה צריך להתעסק באיזה משהו, ואז אתה זורק פתאון לכלבים, ואז נגיד כאילו הם קופצים על זה, ואתה עכשיו עסוק בשלך, כאילו, ומה סוג של פתאון כזה, כאילו בוא נזרוק להם איזה סוכריות, שמי שכאילו שמעניין אותו דברים התפילים שישאר בחוץ, שמי שרציני שיבוא להקשיב. כאילו מי ש... כי זה כאילו סוג של מיפוי, כאילו לבודד, כאילו לעשות כאילו מדרגים כאלה, כאילו במקום להגיד אתה מטומטם ואתה חכם, אז זורקים איזה פיתיון. מי שנתפס לפיד, מי שעלה בחכה, אז אומרים לו, טוב, אתה עכשיו בבקשה תשאר שם. אם אתה קוקו, תשאר שם, כאילו, מה אני צריך להתעסק איתך בכלל? כאילו זה בזבוז זמן. אבל אם אתה אומר, מה אכפת לי, מה קרה שם, אני מעניין אותי השכל שבדבר, או, כי בסופו של דבר מה שקורה איתי, כאילו מה שהוא מפרש אותי, זה סוג של איך הוא מפרש את המציאות. כאילו זה... את מבינה את זה? מה את מבינה? מה שאמרת. אוקיי, אם אתה מבינה מה שאמרתי, זה הכל טוב. אתה יודע מה הבעיה עם זה, אבל? מה הבעיה בעיניך כרגע? בדיוק. כן, מה הבעיה? שאם בן אדם יש לו את הדבר הזה, לתת לך קרדיט שאתה... קרדיט, שיבדוק, שישאל, אפילו לא קרדיט, רק שיברר מה האמת. שלא ייתן לי קרדיט, שרק יבדוק. אבל אז גם צריך לבדוק את התשובה שלך עד הסוף. נכון. אז הבן אדם הזה גם יעשה אותו דבר לגבי כל מורה, או כל דבר... שיעשה. ואז גם יקבל תשובות מהם. שיעשה. נכון. ואז בסוף יקבל תשובה מעצמו גם כן. אדרבה, אדרבה. הרי מה אני אמרתי לך, תאמין לי? אמרתי לך, קח את המציאות, כל דבר שאתה רואה, תבדוק. משהו ספציפי כלפיי, תבדוק. זה כמו... אתה יודע, אם תלך לביבי, לא יודע, תשאל אותו על... למה עשית ככה? הוא ייתן לך איזה תשובה, הוא אפילו... מה זה משנה, אתה מסגור לך את הפינה... מה אתה בא לומר בזה? אני בא לומר ש... אתה לא יכול לדעת, אי אפשר לדעת אף פעם, כלומר... נחמד, נחמד, דבר במחלטות, נו. אני מנסה להבין מה אני שואל, כלומר... אתה אומר, אי אפשר לדעת אף פעם, אם התשובה... כאילו, כבר נותן לך קרדיט שאתה יודע כנראה מה שאתה עושה... למה שיתה לי קרדיט? תקשיב, יש בן אדם שיש לו בעיה. הוא מתמקד בדבר אחד, מי יכול לפתור לי את הבעיה? כל השאר לא מעניין אותו כלום. זה הכל. אם אתה רעב... אתה חושב שיש שם לחם. אכפת לך מה... מאיפה בא הלחם, מי הביא את הלחם? אז תגיד, כן, ואם הלחם הוא רעל, ואם זה... אוקיי, ואם אתה עומד למות ברעב, אתה יודע, אתה לא אוכל את הלחם, אתה מת. אתה אומר, תביא את הלחם. לא יודע מה, תביא את הלחם, אני אוכל את הלחם, בכל מקרה, אם לא, אני מת. אתה מתעסק בשלך, אתה לא מתעסק בתפל שמסביב. אבל אם אתה מתחיל להגיד, רגע, הלחם קשר, רגע, מאיזה שנה הלחם? רגע, הלחם טרי, רגע, זה לחם קמח מלא או קמח זה? עזוב, תמשיך לחפש. אנשים מגששים באפלה, בשלב שהם באים לכאן, וגם להם יש זמן מוגבל. באפלה בתוך המוח, סם, אבל זה לא בעיה שלי שיש לך זמן מוגבל, יש לך זמן מוגבל, תרוץ יותר מהר, מה הבעיה שלי? בסדר, אבל אתה לוקח כמובן מאליו. רק שתבין, לא, אבל תבין, אין לך זמן מוגבל. אתה צריך פעם אחת לבדוק משהו, בסדר? הרי כל אלה שפוסלים, בסופו של דבר מה, אז אחרי שהם פסלו, הם התקדמו יותר מהר. הם המשיכו לפסול גם דברים אחרים ולא הגיעו לשום ודאות. זה לא שומר, תקשיב, אני מרגיש שאני מבזבז פה את הזמן שלי, ועכשיו הם הלכו ושקיעו את עצמם באיזה דבר אחר והתקדמו. טוב, יש לי עוד שאלה. אולי הם אמרו עליך, נגיד, זה לא שמה, בגלל מה שחשבו שהם ראו. הוא כנראה במקום אחר, מה שמחפשים. אוקיי. ואז? ואז... מה אכפת לי? לא, זה לא עניין שלך, זה עניין... אז לא הבנתי מה אתה אומר.
אומר שאתה בא מהפרספקטיבה של זאת הדרך, בוא תשאל אותי ותלך... כלומר, אתה בטוח שאתה הדרך. לא, אני מה הדרך. יש דרך, זה לא קשור אליי, יש דרך. לאיפה אתה רוצה להגיע? אתה רוצה להגיע איפשהו לשם? תוודא כל דבר באופן מוחלט. זה הכל. מה זה קשור אליי? זה לא קשור אליי. זה אני מבין את השכל שלנו. יפה, זה הכל. לא, אבל במה שהוא אומר, שבעצם אתה אומר מי שלא מקבל אותי, כאילו מי שלא מסכים איתי, לא מי שלא מסכים איתי, מי שמאמין ולא בודק. כאילו אמרת, מה, מטומטמים, הקוקויים? לא, אני אמרתי את זה על משהו אחר. אמרתי מטומטמים קוקויים על זה שכל מה שלימדתי אותו פחות ממשי עבורו מאשר פעולה ספציפית. אז זה אמרתי, אז זה אמרתי. אוקיי, אז אמרת עכשיו משהו על זה שזה מסנן את האנשים, אם מישהו... אמרת בהתחלה את הדיבור. תראה, השאלה תמיד מה התכלית של מה שאני מנסה להשיג. אם נגיד הייתי מחפש, מה יהיה לי יותר קשה? אז מבית מסוים הייתי אומר, אוקיי, בוא נספר איזה סיפור, ואז אלה שיאמינו לסיפור, אותם דווקא אני רוצה לשכנע, כי אז יש לי יותר התנגדות. מבינה? מצד שני יכול להגיד, בוא נספר איזה סיפור, ואלה שהלכו אחרי הסיפור, ניפטר מהם. למה? כי יש פחות, אלה שלא מעניין אותם הסיפור, או שאלה שאומרים, למרות הסיפור, בוא נתמקד בעיקר, הם יותר קל. השאלה, מה אני מחפש להשיג? מבית מסוים, יכול להיות שאלה שמאמינים לסיפור, איתם יותר קל. למה איתם יותר קל? כי הם גם לא באמת רוצים להגיע, אז הרבה יותר קל למכור להם סיפורים. לעומת זאת אלה שלא מעניין אותם הסיפור. אלה שמאמינים לסיפור? איתם יותר קל. לא באמת רוצים להגיע. לא, ולכן אתה יכול למכור להם איזה בולשיט כלשהו, ולספר להם סיפור אחר. ותתת להם עוגיות, לספר להם סיפור אחר, והם יאהבו אותך והכל הם בסדר. לעומת זאת אלה שאומרים, תקשיב, לא אכפת לנו הסיפור, כי יש להם רף מאוד גבוה, עכשיו להם אתה לא יכול לספר סיפור. אתה כאילו צריך לתת להם פה תשובות ברורות חד משמעיות. אבל בכל מקרה, ברגע שמסופר איזה סיפור, הרי הסיפור המייצג משהו, אז אתה בדק איך האדם מתייחס לסיפור. זה כמו סוג של מבחן רעון עבודה. נותנים לך איזה סיטואציה, רואים איך אתה מתמודד, ואז אומרים בוא נראה איך הוא יתמודד, לפי זה נחליט אם לקבל אותו או לא. אותו דבר, אז אומרים בוא נספר סיפור, בוא נפיץ איזה שמועה, ונראה מה אנשים, איך, מה אנשים יעשו, בוא נראה מה הם יעשו, האם הם בדיוק אם זה נכון או לא. יש נגיד אנשים, נגיד ברגע שנגיד שמרו איזה שמועה, הם שם מתחילים להפיץ אותה וזה, אבל הם בכלל לא בודקו אם זה נכון. כמו שעכשיו נגיד היה, נגיד היה עם אמנון יצחק עכשיו, שנגיד מה היה בסיפור, מה היה בסיפור. אז הוא סיפר, אני אומר לכם מה הוא סיפר, זה לא משנה כל כך מה היה, אני משנה מה הוא סיפר שהיה. הוא סיפר שהיה איזה רב אחד, שאמר, שמעתי שהרב אמנון יצחק אמר ככה וככה, וצריך לנדות אותו וזה וזה וזה. אז הרב יצחק אמר, רגע, אבל רק שמעת את זה. מה, לא בדקת, לא זה, רק שמעת, אתה כבר מנדה אותי? אם שמעת, אז תשאל אותי אם זה קרה או לא קרה, מה אתה עכשיו קופץ? יפה, אז אותו דבר, כאילו אתה, עכשיו יש אנשים שהם רק שמעו את ה... רק שמעו משהו, ישר התחילו לספר, אתה אומר, זה בן אדם שהוא לא רציני. כאילו, הוא כבן אדם הוא לא רציני, ברמת אינטליגנציה שהוא לא רציני. כאילו, אז אתה אומר, אוקיי, אז הבנתי, עשיתי, כאילו, עשיתי סוג של בדיקה, כאילו, כמו נעשה בדיקה. אני אתן לך דוגמה, נגיד בקרב, נגיד שרוצים לעשות סיירת, נגיד, דוגמה, אז עושים למבחנים, עושים איזה סיטואציה, רואים מי שומר, מי שנשבר, יאללה, הולך הביתה. ולפעמים עושים כאילו משהו שהוא לא באמת קרה, אומרים לך שזה קרה, ולראות אם, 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 אם תעמוד, כאילו סוג של פיתוי כזה, לראות מה, כמה אתה רציני. נגיד לדוגמה שרוצים לקדם מישהו בעבודה. הרבה פעמים, ונגיד רוצים לקדם אותו לאיזה משרת אמון גדולה, נניח, אז הרבה פעמים נותנים לו פיתוי של משהו שכאילו שינסה לשחד אותו לבגוד באמון של הארגון. מבינה מה אני מתכוון? נגיד, מנסים לפתות אותו, שולחים מישהו שיפתו אותו לבגוד, ואם הוא לא בוגד, אומרים, או, עכשיו אתה, בוא נקדם אותך, אבל אם לא, בסדר, אוקיי, גילינו מי אתה באמת, לך לשם ועזוב, עכשיו נפסד גם את מה שאנחנו קודם. סוג של מסננת כזאת, סוג של משחק, ואתה בוחר איפה בא לך לשחק. מה רצית לשאול עוד, או שזה כבר כלול? מה רצית, רוצה לשמוע אותך עכשיו, אני רוצה לשמוע. פתאום עלה לי, למה מדי פעם אתה אומר, אין לי תלמידים, אני אין לי תלמידים. אבל אחר כך אתה אומר, הרי בן אדם בא אליי ואני רוצה לעזור לו, והוא בא אליי עם המחלבים שלו. השאלה, מה הגדרה של תלמידים? אני אסביר לך משהו. תראי, אם כשאת מתחילה משפט בי התלמידים שלך, ואז את יוצרת לי מחויבות בגלל זה, מה לכם לא תלמידים שלי, זה כל הסיפור כולו. אם המילה תלמידים מצמצמת אותי, אין לי תלמידים. אם המילה תלמידים מרחיבה, יש לי תלמידים. זה פשוט.
אבל אם מתחילים שאלה בתלמידים שלך, ואז רוצים שאני אחראי על איזה חבורת מטורפים, אתה מבינה שלא מקשיבים למה שאני אומר, מי הם בכלל? הם התלמידים שלי, אני אומר לו לעשות מה שהוא עושה הפוך, איך תלמיד שלי. זה כמו שהיה מישהו, שהיה פה פעם אחת, ישב פה פעם אחת היה, פעם אחת היה פה, אחר כך כבר פורסם איפה שפורסם שאני המורה שלו. הוא כבר פרסם שאני המורה שלו, והוא כבר דיבר בשמי מה אני אומר. נכון? הוא פעם אחת היה פה, לא משנה, זה חייב לספר לך, פעם אחת הוא היה פה והוא כבר החליט שאני המורה שלו, והוא כבר החליט שהוא מדבר בשמי, והוא כבר אומר מה אני חושב. נו, והוא אומר שהוא תלמיד שלי, מה אני אתווכח איתו? לא יודע מי הוא, עד כדי כך שמישהו מתקשר אליי, אמר לי, אתה יודע, קראתי שאתה המורה שלו, רוצה את הטלפון, אמרתי, לא יודע מי זה בכלל. והוא אמר שאני המורה שלו, אבל לא יודע מי הוא בכלל, אין לי מושג מי הוא, צריך לשחזר מי הוא בכלל. אתה מבין, השאלה מה הגדרת תלמיד, זה כמו, כאילו, יש הרבה אנשים שאומרים שהם למדו אצלי, אבל הם למדו אצל הכפיל שלי אולי, כאילו. אתה נגיד, יכול, אפילו בינם יכול לשבת איתי בפגישה, ואני אסביר לו משהו, ואז אני אגיד לו, נגיד, מה הבנת? והוא הסביר לי דברים אחרים. הוא אגיד, כן, אבל אתה אמרת לי את זה, אבל בוא נראה מה אמרתי לך. אבל אמרתי לך, לא ככה. אמרתי את המילה, אל תגיד שככה וככה. ואז, ואז הוא אומר שזה אמרתי לו להגיד את מה שאמרתי לו לא להגיד, נגיד, דוגמה. אז הוא אומר, אבל אתה אמרת לי. אמר לו, אבל אמרתי לך לא להגיד.